מה קורה חברים, אבירים, פילאים, לוחמים, קשתים, פרשים וכל אנשי ימי הביניים. כאן אמיר החום, המלך שלכם, והיום ביקורת למשחק Age of Empires 4, שחיכינו לו לפחות 16 שנים. ידענו על זה שהוא אמור לצאת לפחות 5 שנים, אם לא יותר, וסוף סוף בשבוע שעבר הוא יצא, והנה הביקורת עליו. אהבה, לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק, אתם מפרגנים סאב ופעמון, אם אתם, פאק פעמון, אנחנו מותקפים. משהו קטן, לפני ההקדמה, אני רוצה להודות לאקסבוקס ישראל ולאור מנץ' שהביאו לי את העותק לסיקור, אני ממש ממש מודה לכם, אתם לא יודעים כמה שמחתם ורגשתם אותי כשהבאתם לי את העותק הזה. אז Age of Empires 4 לא סתם הוא הרביעי, הוא מגיע אחרי סדרת משחקים באמת מצוינת. בראש ובראשונה יש את המשחק הראשון שהיה חמוד להלאה, ואחלה פתיח למשחק השני שהיה לדעתי הכי מוצלח, ואחריו הגיע שלישי שהיה נחמד ביותר, אבל איבד קצת את הייחודיות שלו שהייתה בשני, והאמת ממש ממש חזרה ברביעי. בגדול, Age of Empires הוא משחק אסטרטגיה בו אתם מקימים בסיס, מכינים צבא, מנהלים משאבים ונלחמים בשחקנים שנגדכם או עוזרים לאלה שאיתכם, שבטח לזה אותו דבר. למשחק יש כמה מצבי משחק סינגל פלייר שבו אפשר לשחק, או קמפיין שזה בעצם משימות עם סיפור, ובמקרה פה ממש נעות בהיסטוריה. האמת שלא התקדמתי הרבה, אבל מהכמה משימות הראשונות הוכיחו את עצמן שהן באמת מענות ולא רעות בכלל. יש את המצב סקירמי שבעצם אומר שאתם משחקים נגד המחשב, בעצם בינה מלאכותית שאפשר לבחור בין רמות קל, בינוני, קשה וממש ממש קשה. סוג המפות, וחור, כל מיני אפשרויות שאתם יכולים לבחור. יש את מה שנקרא Art of War, שזה בעצם אתגרים מסוימים שאפשר לעשות ובעצם יכול להגדיר את הרמת משחק שלכם. וכמובן יש את המולטיפלייר, שזה בעצם מצב שבו אתם יכולים לשחק נגד שחקנים אחרים או ביחד עם שחקנים אחרים נגד המחשב, המצב שבעיקר אני משחק בו נכון להיום. המשחק ממש ממש כיף עם חברים ומוסיף לאווירה, כמובן שאתם משחקים אותה ביחד זה הרבה יותר כיף, יש הרבה יותר צחוקים ויש הרבה חשיבה מאחורה, והמשחק מאוד מאוד מאתגר אפילו ברמות הבינוניות. האומות ב-Age of Empires באמת משהו מיוחד וייחודי. לדוגמה, אם אתם הדלהים, יש לכם פילים ושדרוגים בחינם. החיילים יכולים לבנות חומות. ההונים, לדוגמה, יכולים לזוז ולבנות בכל מקום תוך כדי תנועה. החיילים שלהם רחובים יותר וקל יותר לגדול איתם מבחינה צבאית. כמו שאמרתי, לכל עם יש את היכולות שלו, ואחד הדברים החשובים זה באמת ללמוד לשחק עם האומות שקשה לשחק, כמו הסינים, ההונים, הדלים, כי ברגע שאתם טובים איתם, היתרון שלכם בשדה הקרב עולה, גם מבחינה כלכלית אתם תשגשגו יותר טוב מאחרים, וזה ממש ממש יתרון ענק. שמעו, בתור שחקן אסטרטגיה באמת מנוסה עם אולי מעל 5,000 שעות במשחקי אסטרטגיה, כנראה שהרבה יותר, אני יכול להגיד לכם שיש סוג של נוסחה שלי אישית עובדת. היא בנויה על עיקרון כזה, בונים מלא מלא וילג'רים בהתחלה, משקיעים בעיקר במשאבי פיתוח שזה אוכל, מקום ראשון זה אוכל, דבר שני זה עץ כדי להגדיל את האוכלוסייה ולבנות, ואז זהב כדי להתפתח, ובסוף, רק בסוף זה אבן, זה מגיע לשלב מאוחר יותר כל החומות, מבצרים בחו. בגדול, ככל שתשקיעו בכלכלה, עם יציבות, עם סוחרים, הגנה בסיסית של חומות, חיילים על החומות, תתפתחו יותר מהר מהיריב, הסיכוי שלכם לנצח עולה מן הסתם. אבל המשחק יכול להפתיע, וכאן אני עובר לדבר על הדבר הבא. כדי לנצח ב-Age of Empires 4 באונליין או בסקירמיש נגד המחשב, יש לכם שלוש אופציות. האופציה הראשונה והברורה היא לרמוס, לפרק, להשמיד ולהעלים מהמשחק את היריבים שלכם, מה שנקרא ניצחון של גברים. האופציה השנייה היא להשתלט על אתרים קדושים, בדרך כלל זה בין 2-3 כאלה, ואחרי 10 דקות אתם מנצחים, מה שנקרא ניצחון קדוש. והאופציה האחרונה, הניצחון האחרון, בניתם פלא, מה שאומר וונדר, מה שאומר שאתם חרה של אנשים, ובטח בניתם אותו מאחורי 40 מבצרים ו-1000 חיילים, כדי שהשחקנים שנגדכם לא הצליחו להגיע אליו בחיים, וברבע שעה האחרונה שנותרה להם, חתמתם את המשחק, מה שנקרא ניצחון של זבל.
טוב, קצת סטינו מהמשחק, בואו נחזור ללדבר עליו, והפעם הגרפיקה. באמת, שבמקרה של המשחק הזה הגרפיקה היא מעולה. היא ברמה גבוהה, כי תחשבו את הכמות דברים והדיטלס שיש על המסך, עצים, בתים, חיילים, חיות, הכל, וזה נראה מעולה. האנימציות פצצה והמשחק לא כזה כבד, באמת שהם שיחקו אותה, הגרפיקה ברמה של הדור הבא, משחק שעובד מדהים, כמעט ללא, באמת אפשר להגיד שהוא ללא בגים, והוא באמת ברמה כזאת שהאנימציה מעולה וכל דבר עובד כמו שצריך, אני לא יודע איך להגיד את זה, הם באמת באמת שיחקו אותה. מבחינת מוזיקה, המשחק משתמש בפסקול ישן אבל משודרג, מה שבאמת משאיר אותנו באווירה טובה שהייתה פעם. גם הסאונד אפקטס מעולים, ההתראות לתקיפה, החיילים והתושבים שמדברים בשפות של העם שלהם. המשחק מפוצץ באותנטיות מוזיקלית ושפתית, מה שמשאיר אותך מחובר מאוד לאומה שלך ולכל האווירה של המשחק. לסיכום, Age of Empires הוא משחק מצוין, מצטיין במה שהצטיין Age of Empires 2, שובר שיאים בסטים, נישה או לא, משחקי ה-RTS, Real Time Strategy, משחקים של האסטרטגיה בזמן אמת, חוזרים לחיים בענק, בזכות משחקים כאלה שמזכירים לנו איפה גדלנו. המשחק לא מחדש יותר מדי לקטגוריה, שזה קצת חבל, אבל במה שהוא כן מחדש, הוא עושה את זה מעולה. אני מצפה לעוד משחקים מהז'אנר שיצאו בשנים הקרובות ויותר מכך. כך, החלום הבא שלי זה ש-Age of Mythology 2 יצא, יוכרז משהו. בינתיים השמועה היא שעובדים עליו. טוב, אני יודע שאתם מחכים לראות מספרים, אז אני אתן למשחק הזה 8.5 מתוך 10, מהסיבה שמבחינה עלילתית ההישענות על ההיסטוריה זה כבר משהו שהוא די נדוש, ועדיף ליצור עלילה נפרדת לדעתי, וזה הדבר היחיד שפגע במשחק. וזהו חברים, עד כאן הביקורת שלי למשחק Age of Empires 4, מקווה שנהנתם, באמת שאני ממליץ לכם לקנות את המשחק בסטים, אם אתם מתחברים לסגנון שלו, או כמובן ליהנות ממנו בגיים פאס, אחד ממשחקי האסטרטגיה הטובים ביותר ששיחקתי בשנים האחרונות, ושוב, תודה רבה לאקסבוקס ולאור מנץ' על העותק לסיקור, ניפגש בביקורת הבאה, ולפני שאתם הולכים, אל תשכחו לעשות לייק כי אתם נאמנים, סב ופעמון כדי שלא תהיו מותקפים, וניפגש בשדה הקרב, אה? ינובים, אנחנו נאכל אתכם באונליין. על במה כשהמצב אפל, גם אלף משאלות לא יהפכו אותי כוכב נופל, שט כמו ספינה בערפל, כותב את הכל בימה ותחינם תקרא לי רב חובל, על במה כשהמצב אפל.